ישראל. אלה הרי אבותינו, אלה רבותינו, אלה הלימוד שלנו מהם. הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, היה גאון אדיר, היה עצום. אומרים שכל התורה כולה על לשונו, כל הש"ס בעל פה, מה לא ידע? הגיע לצפת, התפרסם בתורה שלו, במה לא? יום חורף, צפת מלאה שלג. שלג. מי יוצא מהבית שלו בבוקר? כל הקפאה עמוקה. הרב בן 80 היה, זקן. יוצא מהבית שלו, לאט לאט, מגיע בית כנסת. אנשים שצעירים שבאו ככה, הוא את הרב מגיע כזה יום, עוזב את התנור, בא להתפלל. הוא לו, כבוד הרב, באת להתפלל פה? להשלים עניין? תחיל לבכות. אבל אני אגיד לכם, לאן באתי? היום זה הפטירה של אמא שלי. תגיד קדיש. טוב, אבל הרב, אבל, קור, אימים בחוץ. מה נכון? נזכרתי דבר אחד, נזכרתי, ראיתי שלג, אבל אמרתי לנחם לבוא, למה? מה נשמעו אותו אומר להם? הייתי קטן, ילד בגיל 8 בערך, 9, 8, 9. למדתי, הייתי לומד. והורים שלי שכרו לי מלמד, תלמד אותו כל יום, לדבר על זה הקטן, שיגדל. מלמד בשכר. ואבא שלי הפסיק לעבוד, ואין לו כסף שלם. ואני בא לבית, ואני שומע שהמלמד אמר לאבא שלי, אם אין כסף, הבן לא ילמד יותר. אמר לי, מה נעשות? מה אני אעשה? דוד הזה, אין לי כסף. אין לי כסף לשלם בשביל המורה. אמא אמרה לו, אני שומע, תשמע בעלי יקר, יש לנו כאן תנור, תנור כך של אבנים, ככה תנור, תנור שעשו בלבנים, בקיר, פעם כזה, דבר לבנים, כן? זה היה מאוד יקר. בוא נמכור אותו, נפרק אותו, נמכור אותו. נשתמש בזה משהו קטן. בכסף הזה ניתן למלמד. הוא הסכים. למחרת באו פועלים, פירקו את כל הלבנים היפות, כל התנור הזה, בחוץ הזה עשיר אחד בבית שלו. קיבלו כסף, והמשכתי ללמד. המשכתי ללמוד עם איזה מלמד. הוא אומר, ישבנו בבית לא חם. אמא ויתרה על החום הזה, ויתרה, שימו לב טוב, ויתרה על תנור שבחורף מחמם. ויתרה. העיקר, יש לנו כסף לבן ללמוד. הוא אומר, ועכשיו שזו הפטירה שלה, נזכרתי בזה. מה היא עשתה בשבילי? אני לא אבוא להתפלל? אני לא אבוא להגיד קדיש? נכון, קר ושלג. איך אני לא אעשה את זה? אבל הוא אומר, אם היא לא הייתה מוותרת על החום בבית, הייתי נשאר קר כל החיים שלי. מה גידל אותי? מה שהיא עשתה. אז אמר רדב"ז, איך אני לא אעבור גם בכל מצב שיש להגיד הקדיש. יהי רצון, זכות הרדב"ז. כל ישראל ועלינו וכן יהי רצון ונאמר אמן.